זהו מכשיר קטנצ'יק, אבל מאוד מאוד חשוב. בשפורפרות האלה מכניסים נוזל מיוחד, לקמוס, שהוא רגיש מאוד ל-CO2. ברגע שהוא נוגע ב-CO2, הוא משנה את הגוון שלו לירוק או לצהוב. ככה הוא נראה כשהוא עדיין ללא CO2. אנחנו פותחים כאן, שמים נוזל במידה, אני לא ממליץ למלא גם את החלק התחתון, כי בדרך כלל ממליצים לשים, אני לא ממליץ כי לפעמים חודרים מי רדיאטור ומועלים ועושים נזק לנוזל. אז נראה קודם כל את הגוון שלו, אולי מכאן אפשר לראות עם האור את הגוון, הוא יפה. ואנחנו ניגש עכשיו לבדוק אם יש CO2 במים. מה זה CO2 במים? זה גזים שרופים במים. אם יש גזים שרופים במים, סימן שיש אטם ראש פרוץ, שרוף, סדק בראש, בעיות של התחממות, כל הדברים האלה שנובעים מחדירת גזים. אז מה אנחנו עושים? מנוע חם כמובן, ניגשים פה למכל העיבוי, בתנאי שיש פה מכסה לחץ. אם אין מכסה לחץ פה, אז עושים את זה ישירות מהרדיאטור. אני פותח כאן בזהירות כמובן, בזהירות רבה, מיד להחדיר ולשאוף פנימה את הגזים. אנחנו רואים כאן כיצד הגזים שבמכל העיבול חודרים לתוך הנוזל. במידה והם יכילו CO2, הנוזל יחליף צבע. אני יודע שהמנוע פה הוא תקין, אז כל הסיכויים שהנוזל יישאר באותו צבע. עכשיו אנחנו רואים כאן שהצבע נשאר אותו דבר. עכשיו, על מנת להוכיח את השינוי בגוון, דוד, שנייה אחת, אני רוצה לשאוף קצת גזים אצלך מהאקזוס. אנחנו ניגש לגזים ונשאף קצת גזים ונראה איך הוא מחליף צבע. זה בשביל להוכיח שהוא באמת כן רגיש. מיקי, אתה יכול בבקשה להיכנס לשאוף קצת גזים? פנימה, לשאוף קצת גזים עד שיחליף את הצבע, הוא יצלם את זה. כן, לא ריסיה, כן. עוד לא, תבוא. איך אפשר לבדוק? טוב. תשאף. רגע, חכה. זהו, מספיק, הוא החליף צבע. אנחנו רואים כאן, טפיימט. טפיימט. צריך לצלם את זה עכשיו. צריך למחוק את הכל.